היי, אני רונד. עכשיו רונד זה לא כמו רון. רונד זה רון עם ד'. עכשיו אני נמצא כאן מאחורי הקלעים ואני נורא חתיך. תקשיבי, איך קוראים לך את? אנטונלה. אנטונלה, את לא תהיה דוגמנית כי את נמוכה. לא, אתה יפה. תודה. אבל תקשיבי, איך קוראים לך? היי, שרון. היי שרון. תקשיבי, אני רק רגע, מבקש... זה הצד הטוב שלי? כן. לא, אבל זה הטוב שלי. לא, אבל... לא, אבל זה הצד הטוב שלי. איך קוראים לך שרון? אני רון. היי, רון. רון זה רון עם ד'. אני יודע שאני חתיך, אבל את יכולה לא לבייץ עליי? סליחה. פה אפשר לבייץ? כן. אוקיי.